מאיפה נגיע מחר מחרתיים? אם לא ייכנסו לכם לבית. תראה, בני שרמוטו, אתם שורפים? תראה, הם שורפים את כל המכוניות, איזה בני. עוד איזה, עוד איזה גדול, הנה מה. אמא שלה זונה, תראו, תראו, תראו כמו הולך פה, תראו. תראו כמו הולך פה. אז הקו הם לא זזים, יפול לכם טיל על המוח, יבני אלף זונות.